הזהויות שאותן תצטרך להתאים ל-12 אלמונים שעומדים מולנו. שים לב. קורא או קוראת מחשבות? מספר 2. יש בך משהו שאומר, אני נשואה. למה שתתחתני באצטדיון רמת גן? אני רוצה לנעול את הזהות של מספר 2. ואני אלחץ על המתג הזה, כל פעם שאני לוחץ פה, אני מרגיש שאני מפיל איזה משטר באיזה מדינה, זה מפחיד. זה מפחיד. זה מפחיד. מספר 2. מותר לך שהתחתנת באצטדיון רמת גן. אני נועל את הזהות. לא, לא התחתנתי באצטדיון רמת גן. מספר 2, ספרי לנו בבקשה, מה הזהות שלך? אני קוראת מחשבות. את קוראת מחשבות! לא התחתנתי. קודם כל, יש לך עבודה בארץ? מי חושב פה בכלל, ועוד בקיץ? את יכולה לעשות לנו איזה תרגיל או משהו שקשור לתחום שלך? שמעת את המחשבות שלי? עדי, יש לך משהו בכיס? יש לי משהו בכיס. יש לך משהו בכיס? תוציא את מה שיש לך בכיס. לא, סתם, מעניין אותי מה זה נקרא קוראת מחשבות, אני רוצה לראות... יש לי... אתה יודע מה יש לך? שטר של 20 שקלים. זה די מסכם את הסכום שאני יוצא איתו היום. את יכולה לומר לנו בבקשה, מה 3 הספרות האחרונות? עדי ואני נחשוב על 3 הספרות, ואתה תיקח את השתיים האלה, אני אקח את השלישי הזה, ותנסי להתרכז. מה הם 3 הספרות? אני אגב... אתם מבינים שמה שקורה פה זה ספונטני לגמרי, לא נראה לי שהיא תצליח. בואו נתרכז ב3 הספרות האחרונות. 3. נכון? 6. נכון. כן. 1. איך הם עושים את זה? אני לא מבין. אני מוכרח להודות שאני פשוט בהלם. בעיקרון אני לא מאמין בזה, אבל אני פשוט בהלם כי אין שום דרך אחרת להסביר את זה. תודה רבה לך. תודה. לינוי קמרון, זה היה מרשים מאוד, אנחנו מאוד מודים לך. הלאה.